דני אבדיה ואושינגטון וויזארדס עם הפסד נוסף הפעם לברוקלין נטס, במשחק שמבחינתי דני עולה עוד מדרגה בצורת התייחסות שלו לגבי עצמו ובצורת חשיבה שהוא הגיע אליה לקראת העונה הזאת, ואני אומר את זה דווקא במשחק שבו דני עם אחוזים רעים מאוד מהשדה. הוא ב-37.5 דקות סיים עם 6-18 מהשדה, אחוזים לא טובים, 1-8 מחוץ לקשת, הכדורים לא נכנסו לו מבחוץ והאחוזים שלו התחילו להתאזן כלפי מטה, 1-2 מקו העונשין, 9 ריבאונדים, 3 אסיסטים, 3 חטיפות, 2 עיבודי כדור, 14 נקודות ומינוס 1 בדקות שהוא היה על המקום. אבל העובדה שהוא המשיך לזרוק, העובדה שהוא לקח הכי הרבה זריקות בקבוצה, והעובדה שהוא לא היסס, זה מבחינתי איזושהי גדילה, כי אמרתי את זה מתחילת הקריירה שלו ב-NBA. אם אתה לא לוקח הרבה זריקות, אתה לא יכול לקלוע הרבה נקודות. אם אתה בונה על משחקים שבהם אתה תסיים עם 5-6 מהשדה, זה יקרה פעם באף פעם לא, אבל אם אתה לוקח 18 זריקות, כשהרוב הגדול של הזריקות היו באמת זריקות טובות וזריקות פנויות שהוא היה צריך לקחת, אתה שם את עצמך בפוזיציה שאתה יכול להצליח ביותר, ואתה יכול במשחק רע שלך לסיים עם 14 נקודות, ובמשחק טוב שלך אולי אפילו לגרד את אזור ה-25-30. מה גם שכשמסתכלים על שאר הקבוצה, זה לא ששחקנים כאן היו באיזה ערב קליעה מדהים. ג'ורדן פול היה עם 12 נקודות ב-5-12, קוזמה עם 4-16 מהשדה, ראינו כבר את קוזמה, קוזמה הוא סקור נהדר, אבל יש לו ערבים שהוא יכול לחרב את המשחק כמו שראינו הפעם, ויש לו ערבים שהוא יכול להיות בלתי ניתן לעצירה. אז האחוזים של הוויזרדס היו באמת רעים, שהם עשו באמת כל דבר במהלך המשחק הזה בשביל לנסות להפסיד אותו. דווקא החמישייה השנייה שיחקה הרבה יותר טוב, ואנחנו רואים את זה מתחילת העונה, ואני חושב שבגלל זה הם משחקים פחות, כי אם הם משחקים טוב הם מנצחים. שהיה מצוין בנוסף לדני זה קוליבאלי עם 8-12 מהשדה, אחוזים טובים לשלוש ונוכחות הגנתית טובה. אני חושב שיש לו הרבה קווים דומים בסגנון משחק שלו, או לפחות בהתחלה שלו, למה שהיה עם דני, למרות שהוא שחקן קצת שונה במהות שלו, הוא פחות פליימייקר, הוא הרבה יותר אתלטי, ואני חושב שזה שחקן מאוד מעניין לקראת השנים הבאות. אבל שוב הבעיה החוזרת של הוויזארדס זה בריבאונד ההגנה, זה פשוט הפקרות מוחלטת הצורה שבה הקבוצה הזאת הולכת לריבאונד. הם הורידו 42 ריבאונדים במהלך המשחק לעומת 66 ריבאונדים, זאת אומרת 24 ריבאונדים פחות מברוקלין, וזה נתן לברוקלין גם בערב קליעה מחריד של 37.8% מהשדה ו-24.5% משלוש לנצח עדיין את המשחק. בואו נקפוץ לוידאו. סביב כל המשחקים האחרונים, דני פתח בחמישייה יחד עם קוזמה, גפורד, פול וטיוס ג'ונס. הוא פתח את המשחק לא טוב בכלל מהשדה, כשכבר אחרי קצת יותר מדקה הוא מקבל כדור מקוזמה לשלושה פנויה, אבל הכדור שלו לא הולך חזק והחוצה. התקפה שלאחר מכן הרנות טובה והוא שולח את היד ומשיג את החטיפה הראשונה שלו. ג'ורדן פול כמעט מאבד את הכדור אחר כך, אבל בגדול ההתקפה של הוויזרדס במהלך הרבע הראשון הייתה נראית זוועה, באמת קבלת החלטות של זריקות כל כך קשה לצפייה, וזה לא שאין כישרון התקפי בקבוצה הזאת. על אחת הבעיות המרכזיות של הקבוצה המשיכה להיות ריבאונד ההגנה, זה פשוט מחריד לראות את זה כאן. אחרי זריקה של דין ווידי על דני, פול פשוט עוזב את השחקן שלו מתחת לסל, שישים שתי נקודות, מה אכפת לו. חצי דקה לאחר מכן, אחרי בלגן בהתקפה, דני מקבל כדור מגפורד והולך חזק שמאלה, אבל נחסם שם על ידי קלקסון שהוא חוסם מצוין. ולמרות שברוקלין התקשתה מהשדה בתחילת הרבע הראשון, היא הורידה 9 ריבאונים בהתקפה, זה די פיצה על זה, ונתן לה את האפשרות לעלות ליתרון מהיר. בהמשך דני עושה צעדים מאבד את הכדור הראשון שלו במשחק, ואפשר לראות שהוא אמר לשופט קנטירסטי, הופ, הופ, זה לא צעדים בכלל. השופט לא התרשם יותר מדי. ובצד השני, בנס ברוקלין כבר מתחילת המשחק לא פתחה איזה הפרש שהוא בלתי מחיק. הייתה על 3-17 מחוץ לקשת רק ברבע הזה. ב-4.5 דקות לתוך הרבע, דני מקבל כדור בפינה ולוקח כאן זריקה קשה מאוד, חייב להגיד, זאת זריקה נוראית. טיים הכי ארוך שיכול להיות, בלי תנועה, יד על הפנים. בקיצור, פתיחה לא טובה שלו, והוא יורד לספסל אחרי העבירה הזאת של טיוס ג'ונס ששולחת את דין ווידי לעוד זריקת עונשין. 7.15 לסיום הרבע הראשון, והוא חוזר 2.35 לסיום הרבע במקומו של קוזמה, שכבר הוויזארד בפיגור של 16. כמה שניות לאחר מכן הוא מוריד את הריבאונד הראשון שלו, מוביל את הכדור לצד השני, ומוצא את גלינרי לשלשה שצוללת פנימה והופכת להיות גם האסיסט הראשון שלו. חשוב לדעת למי למסור את הכדורים. תקפה לאחר מכן הוא מקבל כדור במעבר מג'ורדן פול, תוקף את הסל אחרי שאף אחד לא שומר אותו, ולוני ווקר שולח שם יד ושולח אותו לשתי זריקות עונשין. הראשונה צוללת פנימה, זאת הנקודה הראשונה שלו, ועל השנייה הולכת החוצה. עוד התקפה עוברת ומסתבר שלנדרי שמט רואה חברים דמיוניים והחליט למסור את הכדור לא יודע, באמת לא יודע למי. זה היה כל כך מוגזם רחוק מדני. לא יודע אם זה הולך להיות משהו עקבי איתו, אבל שמתי עין עליו. חצי דקה נוספת עוברת ודני מקבל את הכדור ותוקף ימינה, הוא תוקף כל כך חזק ימינה, שגם שסוגרים לו את הנתיב הוא עדיין מצליח פשוט לדרוס ימינה את דני סמית ג'וניור ולהניח בסופו של דבר שתי נקודות. יכול להיות גם מאוד שהייתה כאן עבירה. התחיל להרגיש שגם דני יודע לנצל יותר את היתרון הפיזי שיש לו על חלק גדול מאוד מהשחקנים בליגה, בעיקר גארדים. בהגנה אחרי עזרה טובה הוא מצליח לעשות כאן קונטסט טוב ולכפות החטאה, ובסיום הרבע הראשון הוויזארדס בפיגור 15, 30-15 לזכותה של ברוקלין. בתחילת הרבע השני הוא מוריד את הריבאונד השני שלו, מוביל את הכדור לצד השני ומשחק את הפיק אנד רול יחד עם גלינרי. שימו לב שההגנה של ברוקלין עושה סוויצ'ים על הכל. ברגע שגלינרי חוסם, דני הולך כאן צעד אחד ימינה, צעד אחד שמאלה, ואז זה לוקח את שני השחקנים של ברוקלין
ברוקלין צעד אחורה, מה שנותן לו את האפשרות להרים שלשה, פוזיציה נוחה יותר, וזה בדיוק השלשות שראינו אותו לוקח, עוד שהוא שיחק בנבחרת הנוער, הכדור הזה צולל פנימה, והלוואי וימשיך לקחת אותם באחוזים טובים, שיוכל לקחת אותם גם לאורך המשך הקריירה שלו. בחלק ההגנתי, בניגוד למשחקים אחרים, העונה, היו לו נתונים טובים מאוד, בזמן שקוליבאלי גם התחיל להיכנס למשחק לאט לאט, ובאמת היכולת שלו לרווח את המגרש, יחד עם האורך והמוטת ידיים, יכולת להפוך אותו לנכס מצוין עבור הוויזרס בשנים הקרובות. עוד חצי דקה עוברת, ודני לוקח כאן את רויס אוניל ללאפ קשה, הכדור הזה מטייל על הטבעת ויוצא החוצה, הוא דרש כאן גם עבירה מהשופט, אבל כמובן לא קיבל, וכאן אתם יכולים לראות את דני משחק את האנדר בחסימה, על שחקן שגם כן לא קולע באחוזים טובים לשלוש, דני סמית ג'וניור, שגם נבחר בבחירת שיעית בדראפט, הפעם הוא הצליח לקלוע. דני מוריד את הריבאון השלישי שלו 3 דקות בתוך הרבע השני ואת הריבאון הרביעי שלו חצי דקה לאחר מכן בזמן שדווקא כשהוא משחק עם ההרכב השני והוא משחק כאן במקומו של דלון רייט הקבוצה השנייה הצליחה לרוץ בצורה טובה מאוד זה כמובן לא רק בזכותו אבל זה טוב לראות שהוא מקבל הרבה דקות כאן גם בתור מוביל כדור בהמשך הוא תוקף כאן את הסל מוצא את גלינרי לשלשה אבל הכדור של גלינרי הולך קצר בהמשך סל סופר קשה שלו פלוטר עם הידיים על הפנים על קם ג'ונסון מסוג הזריקות ש... מזכירות לכולנו שיכול להיות במשהו שהוא גם קצת מן הקייל קוזמה שאנחנו רואים עד היום סל מאוד מאוד קשה שהוא דרש בסופו גם עבירה אבל לא קיבל ובינתיים בחלק ההגנתי הוויזרדס המשיכו להתאחד מתחת לסל לא היה להם שום מענה לכל מה שקשור לריבאונד ההגנה בהמשך הוא נותן כדור ללנדרי שמט שלוקח את השלשה אבל מחטיא גם אותה ומנסה לקחת כאן עוד זריקת סטמפק לקראת סוף שעון אבל הכדור שלו הולך קצר והחוט הלום שלי שהוא יתחיל לקחת את הזריקות האלה באחוזים טובים יותר ויתחיל לקלוע אותם באחוזים טובים זה יהפוך אותו לשחקן כל כך שונה תקפה נוספת לאחר מכן הוא מנסה למצוא את קוזמה שמתגלגל אבל הייתה שם עבירה על קוזמה לפני כן ועוד באותה התקפה הוא חודר ימינה ומוצא את קוליבאלי לשלשה פנויה אבל הכדור שלו הולך קצר והחוצה מוריד את הריבאון החמישי שלו בהגנה 4 דקות לסיום המחצית מוביל את הכדור הצד השני וג'ורדן פולקן צריך לצופף שני שחקנים לכיוון המרכז ומוצא את דני לשלשה פנויה הכדור שלו הולך חזק והחוצה זה בדיוק מסוג השלשות שהם מבטים מצוינים שחייבים לצלול באחוזים טובים יותר וגם דקה וחצי לאחר מכן הוא מקבל כדור בפינה מטיוס ג'ונס וגם זה הולך חזק והחוצה למרות הערב קליעה לא טוב זה מבטים טובים ובסוף הסטטיסטיקה כן מתיישרת גם כלפי מטה, אבל כמו שאמרנו גם במשחקים קודמים, הוא ימדד לאורך חלקים גדולים של העונה, לא על משחק בודד, לא לטוב ולא לרע. הוא מוריד את הריבאונד הגנה השישי שלו דקה 45 לסיום הרבע הראשון, ודקה לסיום הרבע הוא חוטף קדום נהדר לקם ג'ונסון, ומסיים בדנק מהצד השני עם 2 נקודות נוספות, מגביע אותו ל-10 נקודות במחצית, אותם הוא מסיים עם 4-11 מהשדה, ואיך אפשר לסיים את הרבע בלי זריקת סוף שעון של קייל קוזמה. לסיום המחצית 49-41 לזכות ברוקלין. בתחילת הרבע השלישי, דינווידי עושה עליו סל קשה, הגנה טובה מאוד של דני אבל הכדור הזה נכנס וגפורד בינתיים נפצע באגודל וירד לספסל ולכן דני שיחק במשך דקות ארוכות בתור הסוג של הסנטר של הקבוצה קוליבאלי שקיבל דקות במקומו של גפורד החזיר בענק בשני צידי המגרש 3 דקות בתוך הרבע עזרה טובה בהגנה של דני שגורמת להחטאה של קם ג'ונסון ושימו לב לג'ורדן פול עם החוסר בושה שלו לזריקה נוראית בהתקפת מעבר הכדור הולך החוצה וכמו שראינו הרבה פעמים את דני במהלך העונה נותן את הטיפים הקטנים בריבאון ההתקפה הפעם הוא גם ממוקם טוב ושם 2 נקודות זה גם הריבאון השביעי שלו במשחק לאט לאט הוויזרדס עוזרים, והתקפה לאחר מכן, אחרי חטיפת כדור, ג'ורדן פול מנסה למצוא את דני בהתקפת מעבר, הכדור הזה הולך לאיבוד, וזה נחשב אגב איבוד כדור של ג'ורדן פול כי דני לא השתלט על הכדור בכלל. עוד כמה שניות עוברות, ואחרי עוד ריבאון התקפה של ברוקלין, דני עושה את העבירה הראשונה שלו על ספנסר דינווידי, שולח אותו לקו העונשין, 4.5 דקות בתוך הרבע, ג'ורדן פול מוצא אותו עם כדור מצוין, אחרי גלגול יפה של דני, מסיים את הדנק ומגיע ל-14 נקודות, איזה כדור מצוין של פול. בחלק ההגנתי, קם ג'ונסון לוקח אותו לכיוון הסל ושם עליו 2 נקודות מתחת לסל, 6 דקות בתוך הרבע השלישי, דני מקבל כדור בפינה ולוקח כאן שלשה קשה שהולכת החוצה וממשיכה את האחוזים הלא טובים שלו מהשדה ומחוץ לקשת במשחק הזה הוא יורד עד לסיום הרבע לספסל ובסיום הרבע השלישי 78-72 לזכותה של ברוקלין תחילת הרבע הרביעי דני קיבל את ההזדמנות להיות הפליימייקר של הקבוצה אבל מה שהיה חסר לי זה באמת שינהל קצת יותר את המשחק ולא רק יוביל את הכדור דקה בתוך הרבע הוא הוריד את הריבאון השמיני שלו ושתי דקות בתוך הרבע הוא חוטף כאן כדור נוסף החטיפה השלישית שלו כבר במשחק הולך עד הסוף ומחטיא את הלאפ אחרי שהכדור הזה מתגלגל על הטבעת קיספר טעה שם בשביל לתקן אבל שוב ידיים אקטיב בהגנה שגם מביאות לידי ביטוי את ההגנה שלו בחטיפות. מבחינת נתוני ההגנה אגב הוא היה עם 9-25 בזריקות שנלקחו אליו. אז 8-15 לסיום המשחק הוא מקבל כאן עבירה טכנית בגלל שהוא עמד בתוך הצבע במשך יותר מ-3 שניות. האמת שהסתכלתי והוא באמת עמד שם מעל 3 שניות. בהתקפה שלאחר מכן הוא מנסה בהתקפת מעבר למצוא את קוליבאלי, מאבד את הכדור, זה חטיפה של שרפ שמשאיר את הכדור במגרש, מחזיר אותו ישירות לקוליבאלי שמסיים את זה עם הדנק, אבל זה נחשב איבוד כדור של דני. בהתקפה לאחר מכן הוא סוחט עבירה וכמה שניות לאחר מכן שמט שוב מצמצם את ההגנה ומוצ
יוצא דני לזריקה פנויה, אבל גם הכדור הזה הולך חזק. ולמרות זאת, הדקות האלה היו דקות טובות של הוויזארדס, שאפילו עלו ליתרון אחרי אסיסט שני של דני לקוליבאלי, מוצא אותו בפינה וקוליבאלי שם את הכדור בסל. זה משחק הפריצה שלו, 20 נקודות היה לו במשחק הזה. עושים כמה שניות קדימה ודני קצת נתקע כאן בחלק ההתקפי, מקבל את הכדור לקראת סוף שעון, חודר חזק ימינה וסוחט כאן עבירה ששמה את ברוקלין בבונוס, אבל לא שולחת אותו לקו העונשין, אלא התקפה לאחר מכן נתנה שתי זריקות עונשין לגלינרי על עבירה שנעשתה בחסימה. בחלק ההגנתי נשרקת נגד דני עבירה כאן על קלקסטון, מה שהיה יכול להיחשב בתור חטיפה. החליטו אתם אם היה או לא היה, ואז הוא לוקח זריקה שמבחינתי היא זריקה שהיא מאוד קייל קוזמה או ג'ורדן פוליט או מה שתרצו. אחרי חילוף הוא לוקח כאן שלושה מהכידור, שאין ספק שהזריקה עצמה היא זריקה פנויה, דין ודי רחוק ממנו, אבל רק בתחילת שעון בלי שהכדור זה. הכדור הזה הולך החוצה ובמבחן התוצאה זה נכשל, אבל האם הוא יכול לשים את הזריקות האלה אנחנו נדע רק לאורך זמן, ראינו אותו בגילאים הצעירים יותר שם אותם, אי אפשר להגיד שזו זריקה טובה מאוד, אבל זו זריקה שמראה שהוא הופך להיות קצת יותר אמריקאי. המשך הוא חודר ימינה ומוצא את קוליבאלי שמסתבך ומאבד את הכדור. בדקות האלו ההרכב הראשון חזר, ודווקא בהתחלה הכל היה נראה בסדר, אחרי עוד סטופ הגנתי והחטאה של מיקל ברידג'ס ל3, שאגב פרופורציות היה 2-14 מה3 במשחק הזה, דני מצליח למצוא את קוזמה מתחת לסל שמעלה את הוויזרס ליתרון 5. המסירה עצמה לא הייתה כזאת נוחה, אבל קוזמה, עם בלנס טוב, לא מתרגש, מייצר מרווח ושם את השתי נקודות. אבל אז ג'ורדן פול שהרגיש חם מהזריקה הקודמת שלו, הרגיש עוד פעם חם, ולקח עוד זריקה כזאת שהפעם הלכה החוצה, וכאן לדעתי טעות הגנתית של דני שעוזב את קם ג'ונסון לשלשה פנויה, הגיע לעזרה מהצד החזק ואין סיבה, זה היה כבר סוף שעון, ובאמת חבל, ג'ונסון שם את השלשה, וכמה שניות לאחר מכן, חוסר הבנה בינו לבין קוליבאלי והכדור הולך לאיבוד, סנסל היה נראה מאוד מרוצה מהסיטואציה, ואז ברוקלין הלכה פשוט על ג'ורדן פול כל התקפה. שמה את ברידג'ס עליו אחרי הסוויצ'ים, ומיקל ברידג'ס במקרה הזה סוחט עבירה ומעלה את הנץ ליתרון נקודה חזרה. עוד פוזיישן לאחר מכן, שוב סוויצ'ים, שוב המיסמט של מיקל ברידג'ס מול ג'ורדן פול שלא יכול לשמור אותו. ברידג'ס מתקרב עד למצב שיהיה לו מאוד מאוד נוח לשים את הזריקה ופשוט מניח כאן 2, ולוויזרס מכאן עוד היו הזדמנויות לחזור. קוזמה הכתיש שלשה קשה שהלכה החוצה דקה 20 לסיום, והתקפה לאחר מכן הוויזרס גם הצליחה להציג את הסטופ ההגנתי. חטיפה וידיים טובות של קוליבאלי מייצרות את הסטופ ההגנתי. דני בצד השני מוציא את קוזמה במעבר שנחסם בצורה מדהימה שם על ידי קלקסטון, תופס אותו באוויר, וזה לא מנע מקוזמה לקחת עוד שלשה שהלכה החוצה כמה שניות לאחר מכן. קם ג'ונסון שם את המשחק הזה מחוץ להישג יד אחרי השתי נקודות האלה, 30 שניות לסיום המשחק. חלק מהאנשים אפילו טוענים שכמה שניות לסוף ג'ורדן פול עשה מהלך בשביל להיכנס למעקבדיה ולנסות להתחרות בנינג'ה מורה, אבל למרות שהוא ניסה לחלע כאן את דין ווידי, יש לו דרך ארוכה מאוד עד שהוא יגיע לנינג'ה, למרות שבמאמץ ההגנתי הוא כבר שם. אז הוויזרס מפסידים עוד משחק ויורדים למאזן 2-7, ועדיין למרות המשחק תלייה הרע של דני, אני מרוצה מהאגרסיביות, זה הדבר החשוב לקראת ההמשך, ובהמשך גם נמדוד אותו מבחינת אחוזים מהשדה וכן הלאה. מוזמנים לא להסכים איתי בתגובות כמובן, תודה רבה שצפיתם חברים, ואל תשכחו, עם ישראל חי, יאללה ביי.